עד מתי? עד מתי? ואיך שלא אפנה לראות חייל קרבי לא רואה פות בשבתות תמיד חולם להיות בבית עם כמה בנות וגם אני מוצאת את עצמי חרמן 17 זה המון זמן ואז אני בשירותים לבד חושב מה לעשות עם היד אוי די נמאס זה פאקינג נאס הכל בגלל החמאס מתי יבוא היום עד מתי? שנחיה בעוד החלום שלוש שעות חושב על המצב הוציא את האייפון גולש באמת שוטט עם בחורה רבתי צעירה היא לא מבינה שאני עכשיו שובר שמירה כותבת לי שוואלה די נמאס יש לי בחור חדש אז אל תיחס אבל אני חרמן עליה היא לא חכה לי בלילות כי יש לה ג'ובניק עליה שפותח לה את השושנות כמה עוד כמה עוד לכבוש עמדות כמה עוד כמה עוד לא רואה פות כמות, כמות, זה לא יכול להיות כמות, כמות, לא רואה פה עד מתי איי, איי, איי איך זה קרה שבעזה אין שום בחורה ואיך שלא אפנה לראות חייל קרבי לא רואה פה